היום אנחנו חונכים פינה חדשה, קצרה וחשובה בשם דודיפדיה, ומי שיגיש אותה הוא חוקר מוסיקה בשם דודי פטימר. דודיפדיה, פינתו של דודי פטימר. בוקר טוב דודי פטימר, שלום. בוקר נהדר דוד, מה שלומך? דודיפדיה, כי מבחינת מוסיקה אתה אנציקלופדיה טובה ומוצלחת אפילו הרבה יותר מאשר ויקיפדיה. פרטים שהמאזינים שלנו יקבלו כאן לא מופיעים בוויקיפדיה. אני אפילו כתבתי אבל אתמול... אבל הם מופיעים בדודיפדיה, בבלוג שלי. בדיוק, יש דבר כזה. ואני סיפרתי אתמול שבפייסבוק אני כתבתי שהאומנים עצמם עלולים להיות מופתעים מהדברים שיאמרו כאן. אפילו האומנים עצמם, המבצעים, כאלה ששרו שירים, אבל אולי אף פעם לא חזרו אחורה בשנים כדי לגלות את המקור. אז טוב שיש מי שיחקור, והבוקר, הקסם השחור. טוב. כן, הקסם השחור זה אחת הקלאסיקות של המוזיקה הים תיכונית, בוא נגיד קודם כל. הוא מזוהה מאוד עם ג'קי מקייטן, ולאורך השנים ביצעו אותו כל מיני אמנים בולטים, כמו שלומי שבת, דודו אהרון, אייל גולן. מה שמעטים יודעים, מעטים מאוד יודעים, בוא נגיד, שמדובר קודם כל בשיר ספרדי משנות ה-50 שביצע זמרת בשם ארתה קיט, תחת השם אנגליטוס נגרוס. הביצוע העברי הראשון שרבים חושבים שהוא של ג'קי מקייטן משנת 82, הוא למעשה הוקלט בשנות ה-50 עם המילותיו של הפזמונאי אברהם ברושי, תחת השם הקסם השחור עדיין, בביצועו של ניסו מתית ידריו. ניסו מתית ידריו זה זמר ניצול שואה שחי בין השנים 1920 ו-1998, והוא היה זמר מאוד פופולרי בשנות ה-50 בתחום הריקודים הסלוניים, הטנגו, הממבו, הצ'צ'צ'ה וכל זה. כשעוד רקדו כאן ריקודים סלוניים. כן, אתה יודע, שנות ה-50 זה היה במודה. שנותיה הראשונות של מדינת ישראל. שנותיה הראשונות של מדינת ישראל, וזה אפילו היה סוג של וטו. היה אסור, הרדיו מיית להשמיע שירים כאלה, אבל הוא הקליט את הקסם השחור בשנת 54, בגרסה יותר איטית, אתה פה תכף נשמע. עכשיו נשמע. הייתה איש שחורה ולוהטת, אך לעולם זאת לא השכח. פעם אמרה לי ברטת, ובעוד ממך לא הברה. אבל יום אחד בה הגיעה, והאינסטט הוא קרא לה. ברכה אל אביה שוב אל הג'ונגל הירה. השיר שמחר 5,000 עותקים, דודי. זה אלבום זהב בימים של אז, בשנים okay. של אז, יותר נכון? אז בוא נפתח, בקבוק שמפניה, בדיוק, כמו שחגגו בשנים ההן. כן, יאללה. שמע, אני אומר, עם השנים, כמו שאמרת, השיר הזה קיבל כל כך הרבה ביצועים, מזוהר ארגוב, דרך אייל גולן, וחלה באנטוניו ורונית, שאני לא יודע אם ציינת. נכון, אבל אתה ציינת לי בשיחה הקודמת בינינו. נכון, אבל אנחנו עכשיו ניקח את גרסתו של ג'קי מקייטן, ואתה אומר כאן שכולם חושבים שזה בעצם המקור העברי. נכון. אבל אנחנו כאן כדי לתקן. בדיוק. מה שכן אפשר לומר שהיה ראשון זמרי המזרח שלקח את השיר הזה ונתן לו ביצוע עברי. והפך אותו ללהיט ענק. הפך אותו ללהיט ענק, וזה לא ברור מאליו, זה כאילו רחוק שנות אור מהז'אנר הים תיכוני הדבר הזה. נכון, נכון לגמרי. דודיפדיה, תודה. תודה לך, דמי.